עשרה בטבת זה אחד הצומות המורכבים ולא פשוטים שיש לעם ישראל. צריכים להשתדל להקפיד לצום ביום הזה עשרה בטבת. ומה קרה בעשרה בטבת? זה היום שהתחיל המצור על ירושלים. מה מיוחד בעשרה בטבת? הרי זה היה המצור, וירושלים הייתה כמה פעמים במצור. למה לפעמים הקודמים שירושלים הייתה במצור לא עושים תענית כמו התענית הזאת שעושים עשרה בטבת? אומר רבי שמשון מוסטרופולי, כל שנה בעשרה בטבת זה כמו יום הדין, האם בית המקדש ייבנה באותה שנה או לא ייבנה באותה שנה. ולכן עשרה בטבת זה יום רגיש והדין ביותר שצריכים להיות פה בהכנעת הלב, כי זה היום שיש דין בשמיים, האם יהיה באותה שנה בית מקדש ייבנה או לא ייבנה בית מקדש באותה שנה. המצור על בית ראשון התחיל בעשרה בטבת. אחרי כן, אחרי 70 שנה, נבנה בית שני. מתי שנבנה בית שני, הפסיקו לצום את עשרה בטבת. אחרי כן, שנחרב הבית השני, חזרו לצום עוד פעם את עשרה בטבת על הזמן של מלך בבל צר על ירושלים בבית ראשון. על מה לצום עוד פעם בעשרה בטבת על בית ראשון שנחרב ואחרי כן שוב נבנה? למה צריכים לצום? בית ראשון נחרב בגלל שלוש עבירות: גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. בית שני נחרב בגלל שנאת חינם. בבית ראשון נכנס בהמון אנשים שנאה על האנשים שהיו עוברים את השלוש עבירות, ובלב שלהם האנשים היו מרגישים שהם צדיקים ושנו את האנשים שעשו את העבירות, אבל שנאה היא אסורה, ובלב שלהם נכנס שנאה. השנאה בבית ראשון התחילה נגד הרשעים, נגד אלה שעושים עבירות, ושם למדו מה זה לשנוא, ששם נזרעו הזרעים של הפורענות של שנאת חינם. התחיל לאט לאט בעם ישראל המידה של שנאת חינם לכונן ולהיות חזקה ביותר, ועד שבבית שני זה הגיע לשיא של השנאת חינם, והבית שני נחרב על שנאת חינם. אפילו שכבר נבנה בית שני, ממשיכים לצום, כי הזרעים של השנאה נזרעו שם. כמה אדם צריך להיזהר בלב שלו משנאת חינם. אין דבר חמור ודבר רע יותר משנאת חינם. אם שתי אנשים רבים ויש ביניהם שנאה, אחרי כן מסתדרים קל להוריד את השנאה הזו. אבל אם יש אדם שסתם שונא בן אדם, מישהו סיפר לו משהו שלא קשור לכלום והוא שונא בן אדם, קשה להוריד את השנאת חינם הזאת. למה? משום שאין לו סיבה למה הוא שונא. הוא סתם שמע סיפור, הוא לא יודע אם זה אמיתי, הוא לא יודע אם זה לא אמיתי. הוא החליט לשנוא. זה שנאה מסוכנת, וזה שנאה שנענשים עליה עונש חמור ביותר. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יכפר לכולנו, ימחה לכולנו, יחזק את כולנו, ונזכה בעזרת השם לגאולה ולישועה ולסייעתא דשמיא הגדולה. ברוכים תהיו.